נוסוי. ואני כל כך מעריך טובה לידיד נפשי, רב שלמה רענן, הנשיא, המקים, המייסד של הילס השחר, גוף נפלא שפועל רבות, גדולות וניצורות בעולם הקירוב, והכל בען והסכן, רחוק מן הרעש, רחוק מן הפרסומת. רק לפני שבוע למדנו על הלוחס, הראשונס והשניוס. השניות שניתנו בצינה הן מתקיימות. וזה סמלי שמי שבא להנציח את רב אליעזר רוזנר הוא רב שלמה רענן. כי רב שלמה גם הוא מהמעטים שליחי ציבור שפועלים בצנעה, בשקט, ולא הופכים את העסקנות לקרדום ולאתרה, לשם שמיים. והרבה פעמים רב שלמה מגיע אליי להתייעץ, לשתף, ואני כל כך מוקיר ואוהב את הנפש היקרה והתהורה של רב שלמה, שכל מעשיו, כל מעשיו לשם שמיים. אז אני מברך על היוזמה, ברכותיי לאברכים של ילמדו בכוללים האלה, ולכל העושים בעבודת הקודש. שבוע אנחנו מסיימים חומש שמועס בפרשס ויקל פקודי. ורבים שואלים, הדברים חוזרים על עצמם, כבר למדנו אותם בפרשס, תרומה, תצא וכיתיסו, הם לא חוזרים על עצמם. פרשיות הקודמות, נצטווינו לעשות את המלאכה הנפלאה, אבל בפרשס זו, בויקל פקודי, החידוש הוא שהדברים אכן נעשו. הרבה אנשים יוצאים לדרך עם כוונות טהורות, עם תוכניות גרנדיוזיות, גדולות. מעטים זוכים לראות את מימושם ולבצע. בפרט כאשר העבודה כרוכה בקשיים ובהמון פרטים קטנים. רבים יוצאים לדרך, מעטים מגיעים למחוז חפצה. רב שלמה רענן הגיע למחוז חפצו. ועוד רבה הדרך ועוד רבה המלאכה. אז ברכות מקרב לב לידידי רב שלמה רענן, שיזכה לראות בגומרה של הבית הגדול הזה, בהצלחה ובסייעתא דשמיא. תברכו מן השמיים, יהיה השם בעזרכם, תזכו תמיד לקדש שם שמיים.